אנחנו מנהלים משפט שהוא משפט קפקאי. בכתב האישום כתוב מדינת ישראל נגד דארין טאטור, אבל למעשה צריך להיות דארין טאטור נגד החברה הישראלית. מאחר וחברה שקוראת שירה באופן שאיפה שמשוררת אומרת, אני הקורבן הבא, אני השהיד הבא, והחברה הזאת לא יכולה לקרוא בתוך השורות האלה את העובדה שהיא מקרבנת, שהיא יוצרת קורבנות של אנשים חפים מפשע בגלל מי שהם, בגלל הלאום שלהם, בגלל הדת שלהם. היא חברה שהיא בהכרח צריכה להאשים את הקורבן בגלל מי שהיא ומה שהיא. אנחנו מנהלים משפט ארוך הוא מייגע, אנחנו כבר בשלב הסיכומים, המדינה הגישה את סיכומיה, כאשר בערך כל משפט שיוצא מפיה של דארין או עדיה, היא רואה איום קיומי. כמה חלשה הדמוקרטיה שרואה באפשרות של משוררת לומר את דבריה, איום קיומי. ואני רוצה להודות מקרב לב לפרופסור ניסים קלדרון על החוות דעת המאלפת שלו, שחשוב לומר, ניסים עזר לנו להביא בפני בית המשפט את העובדה שמשורר, שורה של משוררים עבריים זכו תמיד להגנה מהשלטון על דברים שהם אמרו, גם כאשר הם היו מקוממים, גם כאשר באופן גלוי דיברו נגד השלטון מהמדינות איפה שחיו, יהיה זה הצאר הרוסי או המנדט הבריטי, והם זכו להגנה בגלל שמשורר חייב להיות בעמדה מוגנת. וגם אני רוצה להודות לדוקטור יוני מנדל על החוות דעת המאוד מלומדת בנוגע לתרגום של השיר, כאשר שוטר שחוקר את דארין כחשודה, הוא זה שלמעשה מכניס את המילים שלו אל תוך השיר שלה, ובמקום שירה אנחנו מקבלים כתב אישום. תרגום של שיר אל תוך כתב אישום, זה מה שהמשטרה עושה, וזה המשמעות שהמדינה רוצה לתת לדברים של דארין. אני מקווה שבסיכומים אנחנו נצליח לשכנע את בית המשפט, שדרך אגב, השופטת שיושבת בדין, היא הייתה גם שופטת שישבה בערכאות מעצר בתחילה, וגם הגישה או הוציאה את הצו לחדור אל תוך החומר המחשב של דארין, דברים שהם עזועים ואסורים, ולטעמי הייתה צריכה לפסול את עצמה מזמן. אני מקווה שנצליח לשכנע את בית המשפט, שהדברים של השופט אגרנט מלפני יותר 60 שנה, לגבי חופש הביטוי, הם עדיין רלוונטיים והם עדיין קיימים, ובמדינת ישראל אנחנו לא קולעים אנשים בגלל שירה. אז תודה רבה לכם בשם דארין, ושניפגש אחרי שחרורה.